טוב, אז עוד הפעם, שלום לכולם, ואנחנו שיעור תניה עמוד 74. אז אמרנו שהקדוש ברוך הוא נתן רשות לסטרחה להגביה את עצמה ולהסתיר את אור השם מהנשמה. למה כל זה? כדי שזה יהיה ברגע שנחשך לך על ידי הסטרחה, לא להתרשם, לא להתרשם, ללכת הלאה, ללכת הלאה. כבר נתנו את הדוגמה של כמו שיש אונייה שנוסעת בקוטב הצפוני. אז היא נתקעת בקרח והיא נעמדת, והקרח מצטבר סביבה, לא יכולה לזוז, לא ימינה, לא שמאלה, לא קדימה, לא אחורה. אבל יש אונייה מיוחדת, זה שוברת קרח. והשוברת קרח היא זאת ש... פותחת את הדרך, מגיעה לאונייה שתקועה, או הרבה אוניות שתקועות, ועושה להם תשביל, מגיעה לידה, עושה להם תשביל, והאוניות האחרות עוברות אחריה. אז כמו שהאונייה שוברת קרח, כל הזמן שוברת את הקרח ומפלסת דרך, אז ככה בעבודת השם. איך שאתה מרגיש הסתרה של הנפש הבהמית על הנפש האלוקית, שזה כמו וילון שמסתיר מפני השמש, אז פותחים את הוילון, זאת אומרת, לא להיכנס לעצבות ולדיכאון, זה מה שהנפש הבהמית רוצה. חיים קש, שלום, מה שלומך? מה? שלום לכם. מה אתה מבלבל את המוח? הנפש הבהמית... אני לא יודע, למה אני לא יודע? הנפש הבהמית רוצה שתיכנס לדיכאון על ידי החושך שהיא מספירה על אור השם. אבל הפוך, איך שאתה מזהה את החושך של הנפש הבהמית? לברוח לאור. והאור זה רק השם יתברך. נר מצווה ותורה אור. איך שאתה רואה את החושך, איך שאתה רואה את החושך של הנפש הבהמית שמסתיר על האור האלוקי, על הנשמה האלוקית שלך, לברוח לאור. לא לברוח לדיכאון, לעצבות, לעוד יותר חושך. החושך זה לא מציאות. החושך זה היעדר אור. אז כל העניין שהקדוש ברוך הוא נתן רשות לסטרא אחרא, לנפש הבהמית, להסתיר על האלוקות, זה בגלל שאתה תתגבר עליה. וזה מה שכתוב פה. רק שגבי קדושת נפש האלוקית שבאדם נתן לקדוש ברוך הוא רשות ויכולת להגביה עצמה כנגדה, כדי שהאדם יתעורר להתגבר עליה. רואים חושך, רצים אל האור. איך מתגברים עליה? להשפילה על ידי שפלות ונמיכות רוחו ונבדה בעיניו נמאס, ובהתערות הדלתתה, התערות הדלה אלה, על ידי זה שהיהודי מתעורר למטה לעבודת השם, אז מתעוררים למעלה להשפיע לו, חיים חן וחסד, שפע. לקיים מה שכתוב משם מורידך נאום השם. דהיינו, שמסירה ממשלתה ויכולתה, מסלק מנה הכוח ברשות שנתן לה להגביע עצמה נגד אור קדושת נפש האלוקית. זאת אומרת, שברגע שנהיה חושך של הנפש הבהמית, אז רצים לתורה, נר מצווה, נר גם היום, ותורה אור. רצים לאור, ברגע שיש חושך בחיים, רצים לאור, ואין אור אלא תורה. אין אור אלא תורה. אז רצים אל האור, רצים לעשות חסדים. שמעתי סיפור מדהים, בבא מאיר, שהיה קדוש עליון, הבן של הבבא סאלי, קודש הקודשים, רבי מאיר גם כן היה קודש הקודשים, רבי מאיר היה כזה קדוש,
שמימיו לא ראה אישה. הוא היה כזה קדוש שהרבא, כמו דושת אדמור הרבי נשיא דורנו, ביקש מבבא מאיר ברכה. הוא היה קדוש עליון נותר הברית בתכלית. וכל הלמד בש לדור היו מגיעים אליו. אז הוא פעם אחת נסע באוטו, והוא אמר פתאום לנהג שלו, תעצור בצד, תסמן עם האורות ותנופנף למסעית שנוסעת אחרינו, זה היה מסעית של משקאות קלים, ותפקש ממנו בקבוק מים. אז הוא מנופנף לנהג, הנהג עוצר אחריו, כן, מה קרה, מה קרה? הוא אומר לו, יש לי רב זקן שביקש בקבוק מים. אומר לו, מה, על זה עצרת אותי, שלא תעיד לעצור אותי עוד פעם. ממשיך. ואז הרב שאל, נו, הבאת מים? אז הוא אומר לו, לא, הוא לא רצה לתת. אז ממשיכים לנסוע, ואז הרב אומר לנהג שלו, תשיג את המסעית, תסמן לו עוד פעם שתעצור. הוא עוצר את הנהג, הנהג שואל, מה קרה? הוא אומר לו, רב זקן, מבקש מים, תן לו מים. הוא אומר לו, אם עוד הפעם אחת אתה עוצר אותי, אני פשוט שובר לך את הפרצוף. הוא חזר לרב, והרב אמר, אוי ואבוי, אני הרגשתי טומאה גדולה מאחורינו, וראיתי בעניינים הרוחניים, ראיתי שמלאך המוות נמצא שם, והוא רוצה לתפוס אותו, אז רציתי לתת לו איזה זכות, לעשות חסד עם הזולת, לכן ביקשתי ממנו. נסעו עוד כמה קילומטרים, וראו את המסעית הפוכה, והנהג נהרג. אז הנהג היה מזועזע, והוא שאל את הרב, בבא מאיר, שאל אותו, אם ידעת שזה מה שהולך לקרות, למה לא אמרת לי להגיד לו שבבא מאיר, הבן של הבבא סאלי, קודש הקודשים נמצא באוטו, והוא אומר שתיתן לו מים ותנצל, אז הוא אמר לו, לא, אם הייתי אומר לו, א', אין רשות לגלות, ב', אם הייתי אומר לו, זה כבר מוריד לו את הבחירה, כל הבחירה היא לעשות מעצמך, כשיש לך נזקק מולך, אז הבחירה היא שאתה בוחר לתת לו. הבחירה היא שאתה נותן לו, לא הבחירה שכבר מגלים לך שהולך לקרות משהו. הבחירה היא שאתה הולך לתת לו. אז למה יש תרה בעולם? כדי להתגבר עליו. ואיך הופכים, איך הופכים את הרע לטוב? על ידי שמחה של מצווה, שני דברים. על ידי שמחה של מצווה, שעושים מצוות בשמחה רבה, ועל ידי זה שגומלים חסד לשני. העולם הזה זה לרוץ לגמול חסדים לשני. דווקא מתי שאתה עייף, דווקא מתי שאין לך כוח, דווקא שבדיוק שאתה לא מרגיש טוב, זה הזמן לעשות. לפונצה רע אגרה. כל העניין של בריאת היצר הרע זה עניין של אסתר, אבל חושך זה לא מציאות, חושך זה רק יעדר אור. אז הנה, סתכלו, חבר'ה, למה קיביתם את האור? לא קיביתם את האור. זאת אומרת שאני שם לעצמי אסתר, מי זה האסתר הזה? הנפס הבהמית שהיא השורש ליצר הרע, היא עושה לי אסתר על הנפס האלוקית. למה הקדוש ברוך הוא עשה ככה? אנחנו סובלים מהיצר הרע, למה הקדוש ברוך הוא עשה ככה? שאיך שמגיע החושך, מיד להסיר אותו. מיד, איך שמגיע החושך, מיד להסיר אותו. נר מצווה ותורה אור, איך מסירים חושך? על ידי אור. איך מסירים חושך? על ידי אור. איך יוצאים מהדיכאון? על ידי אור, על ידי שמחה, נר מצווה ותורה אור. רק שיצר הוא רמאי, ומצליח לעבוד עלינו, הכסיל מצליח לעבוד עלינו. מלך זקן וכסיל והיצר הרע. איך הוא מצליח לעבוד עלינו? הוא אומר לה, מתכנס לדיכאון, תרחם על עצמך. אתה רוצה להיות, תרחם על עצמך? תהיה בשמחה.
אבל ככה קרה בפרנסה, ככה קרה בבריאות, ככה קרה ביחסים ביני לבין אשתי, ככה קרה ביני בין הילדים. הפוך. כל זה, זה למה קיביתם את האור? לא אתם קיביתם, אני קיביתי. יש אור. לכל עניין של הסתר בגילוי. עכשיו, כשאדם נכנס לדיכאון, אז הוא פוגע לעצמו גם בנפש וגם בגוף. דבר ידוע ברפואה בכל העולם כולו, כשאדם הוא בדיכאון, זה פוגע בו. זה פוגע בו נפשית וגופנית, כפשוט אומרת. מה הפתרון? שמחה. ואיזה שמחה? שמחה של מצווה, אחד, שתיים, שמחה לעשות חסד עם הזולת. עולם חסד ייבנה. מה שאתה עושה עבור עצמך זה יפה מאוד, אבל זה לא שווה כלום. מה שאתה עושה עבור הזולת זה באמת אתה עושה עבור עצמך. רק מה שאתה עושה עבור הזולת. והדוגמה לזה היא שצריך לעשות עבור הזולת מה שהוא זקוק, לא מה שאתה זקוק. אני אתן לכם בדרך מילתא דבדיחותא. רב נתן לתלמידים שלו משימות לעשות חסדים בעולם. אז אם מישהו, אם הילדים לוקחים זקנה בשוק וחוזרים לה לעבור, לקחת את הסלים ולעבור את הכביש, אז הם מקבלים 20 נקודות. אז מגיעים שלושה ילדים ולוקחים את הסלים של הזקנה ומעבירים אותה את הכביש. אבל היא בכלל לא רוצה לעבור את הכביש, היא רוצה את הצד ההוא. זה שמוזרים לה עם הסלים זה יפה מאוד, אבל היא לא רוצה לעבור את הכביש. אז מה נקודה פה? כמובן זה מילתא דבדיחותא. מה הנקודה פה? הנקודה היא שאתה עושה חסד לא לפי מה שאתה צריך. הילדים צריכים 20 נקודות וצריכים להעביר את האישה, את הזקנה, את הכביש, אז מעבירים אותה את הכביש אפילו שהיא לא רוצה. ככה לא עושים חסד. חסד עושים לפי הצורך של מי שנמצא מולך. אבל בדיוק זה לא מסתדר עם מה שאני צריך. זה החסד. שזה לא מסתדר עם מה שאני צריך, זה החסד. כי כל העולם הזה זה להתגבר על עצמי. כל העבודה של העולם הזה זה להתגבר על עצמי. מי זה העצמי הזה? העצמי הזה זה הנפש הבהמית, היצר הרע. בצדיקים, מי זה אני? בצדיקים זה הנשמה, חלק אלוקא ממעל ממש, לכן הצדיקים הם אלוקיים. אין לנו שום הצגה בצדיקים אמיתיים. כתוב בתורה מפורש, משה איש האלוקים. התורה מעידה שמשה היה איש האלוקים. אז הגמרא מסבירה, מחציו ומעלה אלוקים, ומחציו ומטה האדם. אבל מי זה אני שלי? אני שלי זה הנפש הבהמית. אז לכן כדי לעבור את העולם, אז אין דרך אחרת לעבור את העולם הזה, חוץ משמחה. ואין דרך אחרת לעבור את העולם הזה בלי שאני מתגבר על עצמי. זה העבודה, להתגבר על עצמי. אז יש חכמים בעיניהם שהוא מתקן את העולם. איזה עולם מתקן? הוא לא בסדר, הוא לא בסדר, הוא לא בסדר. השבוע הייתי באיזה מקום, אז שמעתי אישה אחת אומרת לבעלה, מה אתה רוצה לתקן את העולם? אז נו, משפט יפה מאוד, לא, אל תתקן את העולם. מה הכוונה בזה? הכוונה בזה שאני ואתה 100% בסדר, אבל אנחנו לא יכולים לתקן את העולם כולו שהוא לא בסדר, אבל כל אחד מהאלה שמהעולם גם אומר את זה, שאני בסדר, רק צריך לתקן את העולם, אז אם ככה לא צריך לתקן אף אחד, כי כולם בסדר, בעיני עצמנו, בעיני הנפש הבהמית שלנו. אז היחידי שאפשר לתקן זה הלוואי את עצמי, הלוואי. הלוואי ואני אצליח לתקן את עצמי, אם אני כעסן, צריך להפסיק להיות כעסן, לעבוד על זה. כל פעם, 1,000 כעסים בשנה, להוריד את זה ל-999. ואם אני מסקר, אז צריך להוריד את זה. כל פעם, להוריד עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת. אז אי אפשר לתקן את השני, אבל אצלנו הכי קל זה לתקן את השני. הכי קל זה לתקן את השני. אבל זאת לא העבודה. העבודה היא לתקן את עצמי. מה הסיסמה של הצנחנים? אחריי. מה זה האחריי הזאת? איך זה הולך בצבאות של הגויים? הקצינים הגבוהים נמצאים מאחורה ושולחים את החיילים קדימה. אתם יודעים שבצבא הרוסי, אולי זה עד היום ככה, אני לא יודע, אבל במלחמת העולם השנייה,
המפקד יושב אחורה לגמרי, מה שאין כן המפקד בצבא הישראלי אחריי. המפקד יושב מאחורה, ובינו לבין הלוחמים יש חיילים שאם מישהו בורח מהמערכה הם יורים בו. אז אם החייל לא נהרג מהאויב, אז הוא נהרג מהחברים שלו, יכול להיות מהבן אוהל שלו, שסוחבים מאחורה, ואם מישהו בורח מהמערכה יורים בו. ככה זה בצבא הרוסי, יכול להיות בעוד צעות, אני לא יודע, ככה, במלחמת העולם השנייה קראתי שככה היה בצבא הרוסי. מה זה האחראי הזה? האחראי הזה זה דוגמה אישית. האחראי הזה זה דוגמה אישית. ומה אתה רואה? אני דווקא נותן דוגמה של הצבא, כי אנחנו נותנים שיעור עכשיו בצבא בפלא הזה. אני דווקא נותן דוגמה של הצבא, מה אתה רואה? כמה שהיחידות יותר מובחרות, כגון סיירות, סיירת מטכ"ל, סיירת צנחנים, סיירת גולני ועל זה הדרך, אז ככה פחות פקודות צריכים לתת שם. כי החייל מנקה את הנשק לבד. והחייל, אתם יודעים, היה גיבור ישראל שאמרו עליו, שמבר כוכבא עד דורו לא היה חייל כזה לעם ישראל. מי זה? שמקום דמו, עמנואל מורנו, מנסתם שמעתם עליו, סגן אלוף עמנואל מורנו. עמנואל מורנו הוא לא היה איזה קינג קונג, איזה גורילה ענקית, הוא היה די צנום באופן יחסי. מה היה ההצטיינות העיקרית שלו? מה היה ההצטיינות העיקרית של עמנואל מורנו? שמקום דמו, בצד. עמנואל מורנו, ההצטיינות העיקרית שלו, זה היה שהוא לא חשב על עצמו ותמיד עבר לחבר. שכולם היו סבורים ולא יכולים לזוז, לא חשב על עצמו. זה היה ההצטיינות שלו. הוא היה בכוחות אדירים מתגבר על עצמו, מה אמרנו שעבודת השם? להתגבר על עצמו. היה מתגבר על עצמו לעזור לחבר שלו. זה היה הצטיינות שלו. לא לחשוב על עצמי, לא לחשוב על הכרס שלי, לא לחשוב על הכיסקה שלי, לא לחשוב על העייפות שלי, לא לחשוב אני לא מרגיש טוב עכשיו, לא לחשוב על הכאבים שלי בגב, ברגליים, כשאני מתקשה, לא עושה חשבון, וזה היה אצלו בכוחות על אנושיים ממש העזרה לחברים שלו. עד כדי כך שאמרו עליו שמבר כוכבא עד ימינו לא היה לוחם לעם ישראל כמוהו. ההצטיינות שלו היה עזרה לזולת. איפה? במצבים הכי קשים, במצבים שאתה על סף פיקוח נפש ממש, חוט הסערה מפיקוח נפש. אדם יכול לעשות חשבון, אני אציל את עצמי, הוא לא עשה את החשבון הזה, הוא עשה את החשבון להציל את השני. אז למה יש לנו את היצר הרע? כדי שאיכשהו מחשיך להתגבר עליו, נר מצווה בתורה אור. בשמחה של מצווה ולעזור לזולת. אין דרך אחרת לעבור את העולם הזה. אין דרך אחרת לעבור את העולם הזה. רק בשמחה של מצווה ועזרה לזולת. אז אם אתה שוקע בדיכאון, הנה, לך תעשה מצוות, בשמחה. לך תעזור לזולת. ואיך לעזור לזולת? לקחת את הסלים של הזקנה ולהביא אותה לבית שלה, לא להעביר אותה תקביש, כי אם מקבלים על זה נקודות. צריכים שהחסד יהיה לפי ערך המקבל, לא לפי ערך הנותן. מה שהשני צריך, לא מה שאני צריך. סיפרתי לכם כבר, שיש גברת שהבעל שלה יושב בבית סוהר, והוא כל פעם מצלצל לה בטלפון, ויורד עליה, וממש מקסח אותה, עד כדי כך נתנו לו אונס,
שאסור לו ביקורים בגלל הדבר הזה, כי יש לה האזנות. שמו מה הוא מדבר, אבל לא היה צריך האזנות, כל הגב שמה מה הוא מדבר. אז האישה הזאת לא יכלה לסבול את זה, היא הייתה לא מספיק שהיא צריכה להחזיק את כל המשפחה עם כך וכך הרבה ילדים לבדה, והיא לא עובדת וכל הקיום שלה זה מביטוח לאומי, אז עוד צריכה להתמודד עם השיטפון שהוא נותן לה, מבול. אז היא דיברה עם איזה רב, חצי שעה דיברה, והוא לא אמר כלום, הרב לא אמר שום מילה. דיברה, חצי שעה. אחרי חצי שעה היא אומרת לרב, תודה רבה לך שעשית לי שלום בית. הוא לא אמר כלום. מה, אבל מה הוא כן עשה? הוא היה כולי אוזן. כולו עכשיו היה אוזן בשבילה. כולו היה אוזן בשבילה. כי זה מה שהיא הייתה צריכה באותו דבר. וסיפרנו לכם ש... שלומקה מזביל היה קדוש עליון. היום שבו הוא נפטר, חרבה ביער, זה היום שהסתיימה השואה. קראו לכם איזה קדוש עליון. הוא הסתלק, נגמרה השואה. אז הבת שלו, לפני 80 שנה, 90 שנה, הייתה צריכה ניתוח, והניתוחים אז היה משהו פרימיטיבי, זה לא כמו היום. גם היום ניתוח ולא משחק ילדים. אז מה הוא עשה כדי שהבת שלו תהיה בריאה? שתי ניתוחים היו, אני אספר לכם את שניהם. פעם אחת הייתה צריכה לבוא ניתוח והגיע איזה אחד, ככה עם בגדים מלוכלכים ועם ריח שאף אחד לא רוצה לעמוד לידו. והוא, המסכן הזה, רחמנות, התחיל לדבר עם הרב, וכמובן שהוא לא מדבר דברי תורה, מדבר שטויות והבלים, כן? הרב עמד שעתיים ושמע אותו. שעתיים. ואחרי שעתיים שהוא הלך, הוא לא הפסיק לו את הדיבור, שעתיים של אבלים ושטויות. אחרי שעתיים שהוא הלך, אז הרב אמר לה, התפלל לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, בזכות זה שהקשבתי לו, אני מבקש לך שיהיה רפואה שלמה לבת שלי, והיה. ודבר שני, זה ביזיון. שני ציפורים אספר לכם על ביזיון, ובזה אנחנו מתנים את השיעור לילד. ציפור אחד עם שלומקה מזביל, גם כן הבת שלו הייתה צריכה לעבור ניתוח, אז הוא הלך לאישה אחת, שידוע שמי שהיה מגיע לחברתה, היא הייתה מכניסה בו, ולא משנה אם שלומקה מזביל או מישהו אחר. קיצור, אלבינה ממש ביזתה אותו, אז הוא הלך אליה וביזתה אותו, ביזתה אותו, ביזתה אותו, ביזתה אותו, והבת שלו הבריאה, זכות הביזיון. ועוד סיפור, ממש עכשיו שמעתי את הסיפור הזה אתמול, יש יהודי שלפני 10 שנים גילו לו את המחלה, והרופאים אמרו לו שיש לך 3 חודשים לחיות. יש לך 3 חודשים לחיות. והרופא אמר לו, בוא נתן לך טיפולים כימותרפיים, אז הוא שאל אותו, ויהיה סיכוי שאני אבריא מזה, אז רופא אמר לו, לא, אני מגלה לך את האמת, אנחנו מנסים תרופה חדשה לראות מה התוצאות של זה. אז הוא אמר, בשביל מה? ואז הוא הלך לרב פירר ולבני פישר, ושניהם אמרו לו, אם הרופא אומר לתת תרופה, תיקח. והוא הלך לרב קניאבסקי. רב קניאבסקי אמר, אם הרופא אומר צריכים לקחת תרופה, תיקח. הוא אמר לו, אבל הרופא אמר שלא. אמר לו, טוב, אתה... אתה לא רוצה, לא, אבל על פי הלכה צריכים לשמוע בכל הרופא. הוא הגיע לרבי דוד אבחצירא, ואז רבי דוד אבחצירא שמע אותו ואמר לו, אתה רוצה לשמוע בקולי? הוא אמר לו, כן. ואמר לו, תעשה לעצמך ביזיונות. הוא היה תלמיד חכם עצום, והיו לו מלא תלמידים והכל. אז מה הוא עשה? הוא הלך לעבוד בשוק, בירקות, היה מסדר את הבצלים, מסדר את המלפפונים, והיו צועקים עליו, תן כאילו מלפפונים, מה אתה נתן לי את המלפפונים הרכים? תן את המלפפונים, היו צועקים עליו.
עברו 10 שנים, השתבח שמו לעד, השבוע עברו 10 שנים והשתבח שמו לעד וחי. ובמקום זה, במקום להיות תלמיד חכם וללמד, הוא הלך לעבוד בירקות. טוב, היות והזמן שלנו הגיע, אז יהי רצון שהקדוש ברוך הוא שלח לנו משיח צדקנו ויגלנו בגאולה השלמה והאמיתית, תכף ומיד ממש עכשיו, וכל אחד ואחד הקדוש ברוך הוא ימלא משאלות לטובה, לטובה ולברכה, בטוב הנראה והנגלה.